מה זה? יאללה. כאילו בסוף ההופעה אנחנו פשוט קמים ועוברים לאוגנדה. כל מי שיושב כאן היום עוברים לאוגנדה. לא חמודה, מי שזה לא תהיה שצרכה שם, מי זאת? איפה היא? את? בואי, איזה מניאק, תראה מה זה, איזה בן זוג מניאק, שמה לה זרקור על הפרצוף. מי את? לא בקטע פילוסופי, תרגיל. אני מסתכלת עליה, מי אני? מי אני? ולאן כל החיים מובילים בעצם? אני אסתפק בשם, מה שמך? אנה? טוב. זה הוכחה שאנחנו ערבים, אתה יודע? המשיכה לרוסיות. אה? מה אמרת? לא הבנתי. משיכה לרוסיות ו? הגן חיות? חייבת עכשיו, מעכשיו פשוט לזרוק סתם מילים שעולות לך בראש בצורה רנדומלית, יש איזה אוגר שמסובב לך כאילו מילון ב... מילון במות. גן חיות. בוא נעבור לאוגנדה. אנה. שתום, מה? באמת, רוסיות החזירו לי את האמונה באלוהים. איבדתי קצת את האמונה באלוהים, ואז הגיעו הרוסיות לארץ ואמרתי, בונה, הנה, זה הוכחה, זה הוכחה שיש אלוהים. אלוהים לא נח בשבת, אלוהים בשבת אמר למלאכים שלו, זוזו, תראו את זה. השקיע. הוא גם עשה לכם את הזרוע הצבאית שלכם, את האוקראיניות. איזה עם, איזה כוסות על, איזה תודעת שירות גבוהה, איזה... רק מהשמות אתה נגנב, אנה, סבטה, סבטלנה. אמרתי עליך, רחל. ראו שם בפנים. תגידי לו רחל. אה, אבל זה לא קשור. תגידי לו, אני אומר לך. אני מצליח לנו כל החיים. קנאביס, דרך אגב, גם עוזר בהרבה מקרים של תסמונת טורט, גבירותיי ורבותיי. מה? תשמעו, אני, כאילו, יש פה טלפון שבור, אני, מה שקיבלתי לבמה זה מי יותר מי זה. יש לי אחר כך לחלומות, אחרי אתם תראו אותי כזה בלילה כזה מי עופר ניסים רחל אנה גן חיות הגעתם דלוקים מעופר ניסים איצבח ישוש שוינה על העולם איך תמיד הקהל יותר דפוק ממני, איך? אני באמת מתאמץ לבנות לעצמי שם של דפוק, תמיד מגיע מישהו בקהל ששובר אותי לחתיכות. הנה על העולם. אנה, מה רצית לתרום לדיון? בחייאת. לא, אני רוצה להגיד שהבעיה... פתאום החליפה תקליט, נהייתה פה פרופסור לפוסט-טראומה. לבשה חלוק תוך כדי, יש לי... העכבר בפנים גם. הנה על העולם. מה, סליחה, מה רצית להגיד? לא, אני רציתי להוסיף שיש בעיה עם הערבים. מה זה רצית להוסיף? באוניברסיטה, מה את חושבת שקורה? מה, התלמידה מצטיינת בהגזמה, אין? מה את רוצה? את רוצה שנוסיף לך 5 נקודות לציון בסוף השנה? מה את רוצה ממני, אנה? אנה ממך, שחררי אותי. מה? מה? שחת? מה שאת רוצה אני אתן לך, די.
העכבר דפק שם המהלך לסיום. תגידי, משכת? משכת, אני סותר. אתם רואים עכשיו את העכבר אצלה לתוך המוח, מבסוט. זה מה שבסך הכל רציתי, רק שחת. תמיד עובד.